מחיי, זהו זה, נשרוף את כל הבית. כן, נשרוף את הבית. מה? אוי, לא. נבריח אותם מכאן, באש ובעשן. נצית מיד קצת גרוטאות, וזה יפתור את הבעיות. אוי ואבוי. נעיף אותם מכאן, באש ובעשן. לא, לא, לא את בית החלומות שלי. נצלה את כף רגלה, מפלצת מגעילה, עד שתבין שאין מקום, והיא תברח גם בלי שלום. גפרור. מה? תודה. באש ובעשן, נעיף אותם מכאן. נעיף אותם מכאן, או לא, לא, הבית שלי, הרייטים שלי.